היוש לכולם, לכולן. טוב, אז כבר מלא זמן בא לי להראות לכם איך אני מתאפרת. אז בואו נתחיל. טוב, אז זאת הפלטה המושלמת שלי, ואני אסביר למה היא כל כך מושלמת, כי יש בפלטה הזאת בעצם את כל מה שאני צריכה, מסומק לברונזר, לשימר ולעיפרון שחור לעיניים. אז יש פה בעצם הכל, ובשביל למרוח את זה כמו שצריך, אני אשתמש במברשות הכי מושלמות בעולם. אני מתחילה עם ברונזר, הצללות, תקראו לזה איך שאתם רוצים, מניחה קצת על המברשת. בואו נראה. אני מוגזמת, אני אוהבת כאילו לשים מלא, ואז פשוט לשטש את זה עם הצד השני של המברשת. זה למה גם המברשת הזאת כל כך טובה. אז אני מטשטשת את זה. וואו. פשוט חותכת את הפנים בצורה מושלמת. אני אוהבת גם להוסיף טיפה למטה, קצת על האף עם מה שנשאר כזה, וטיפה במצח.